שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. פעם נעסוק באורך המובנה ובסרגל התוספים השלישי החדש, ובצורה יותר ממוקדת באפשרות שלנו להשתמש במאגר תמונות וסמלים קיים. קליק על חלון המאגר, ייפתח חלון חדש, בו יופיעו מספר סמלים בסיסיים, וכמובן ניתן לבחור בספרייה נוספת בה מצויים יותר סמלים. קליק על סמל מסוים ישבץ את הסמל במקום בו היה הסמן ממוקם לפני שנפתח החלון. למשל, אם היינו רוצים למקם את הסמל הבא פה מיד לאחר המילה למרות, היינו ממקמים פה את הסמן, בוחרים באפשרות זו של שיבוץ סמלים וסמל כלשהו. הסמל מופיע מיד במקום שקבענו. ניתן כמובן לשנות את גודל הסמל או להעביר אותו למקום אחר. לשם עריכה נוספת. במידה ואנחנו מעוניינים לשבץ תמונה יותר רחבה, עדיין אפשר להשתמש באותו רכיב. במאגר מצויות כותרות, אותן ניתן לשבץ, שימו לב, אני אגדיל את החלון. יש פה מספר כותרות חופשיות ל שימוש ללא זכויות יוצרים. אני אבחר את זו. שימו לב כיצד היא מיד משובצת. בתוך התוכן מאוד מומלץ להוסיף כותרות חינניות ברחבי הקורס לשם חוויית למידה משופרת. כמובן שכל הכותרות נמצאות זמינות למנהל המערכת במאגר הכותרות הראשי של מערכת מודל. ניתן להעלות כותרות וסמלים המועדפים עליכם לשימוש ציבורי של כל המרצים והסטודנטים במערכת בה אתם משתמשים. אנא פנו למנהל המערכת או מנהלת המערכת לשם העלאה והוספה של כותרות חדשות או סמלים חדשים. בברכה ובהצלחה.